משכוחך ירושלים תשכח תשכח ימיני. השבוע, בתחילת השבוע, יום ראשון, היה זין באדר, שזה לידה ופטירה של משה רבנו, ואנחנו נראה שיש באמת קשר בין משה רבנו, הלידה והפטירה שלו, לבין הפרשה. אז קודם כל נראה את זה בפרשה, ואחר כך נחזור לדבר על משה רבנו עצמו. פרשת שבוע שעבר בתרומה, היה כתוב, לדבר מסוים, יקחו לי תרומה, ויקחו לי שדמנו ליבו, יקחו תרומתי. הוא אומר, מבקש ממשה רבנו נגד עם ישראל, שיקחו לי, לקדוש ברוך הוא, תרומה וכו'. וזה מדובר שם על התרומה שנביאו בשביל לעשות את המשכן. כמו שנראה, מעט שאחר כך כתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. ובתחילת הפרשת תצווה, כתוב, ואתה תצווה בישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. אז שהקדוש אומר למשה, ואתה תצווה את בני ישראל, תתן ציווי ומה, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. אז המתבונן קצת רואה לשון מעניין, בפרשת תרומה, הקדוש ברוך הוא לא אומר למשה ויקחו אליך, אלא ויקחו לי. בפרשת תצווה, שזה המשך, רק שזה מדבר על השמן בשביל המנורה, הוא אומר לשון ויקחו אליך. אז למה באמת השינוי פעם ויקחו לי, פעם ויקחו אליך? צריך לחשוב, רוצים להבין מה קורה כאן. אלא צריך לדעת שבאמת עניין המשכן הוא שהקדוש ברוך הוא רוצה לשכון בתוכנו, ולכן ויקחו לי, לשמי. אם אתם רוצים שאני אוכל לשכון בתוך הלב שלכם, צריך שאתם תעשו את המעשים לשם שמיים בשבילי, וזה עושים כל אחד לעשות משכן, זה מדויק מלשון, ככה כתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. וידוע דברי חז"ל, לא נאמר בתוכו אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד אני אשכון. אז באמת שמע, לכן אני ברוך הוא מבקש שיקחו לי לשמי, לשם בשביל הקדוש ברוך הוא. אבל המנורה מרמזת לדבר אחר לגמרי. המנורה מרמזת לאור של התורה. כי השמן זית מרמז לחוכמה, והדלקת המנורה מרמז על האור של התורה. ותורה יש יסוד גדול. אי אפשר ללמוד אותה מתוך ספרים, אלא צריך ללמוד אותה מתוך מרב. לקבל אותה ממישהו, מפי סופרים ולא מפי ספרים. וזה, לכן אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ואתה צריך בסביב, יקחו אליך. שיקחו את זה בשבילך, כדי שיבינו שזה, הם חייבים לבוא לבקש ממך את התורה. דבר ראשון, צריך לדעת, חייב כל אדם ללמוד תורה, זה חובה. אבל לימוד התורה חייבים ללמוד מפיו של רב, ולא כל אחד יקח ספר ויתחיל ללמוד, כי הוא יעלול הרבה פעמים להסביר דברים בצורה לא נכונה. יש גם עניין של שימוש תלמידי חכמים, לראות איך להתייחס, איך לעשות כל דבר, מתי להקל, מתי להחמיר. כל הנהגת התורה צריכה להנהגה עם דעת וקדושה, וזה היה כוח של משה רבנו לכוון את כל אחד לצורה הנכונה ולכיוון הנכון. ולכן פה מדויק הלשון ויקחו אליך, לך משה רבנו. לא נשכח שהמשה רבנו, שהוא בחר שבנבראים, שזכה לדבר אדיר שאף אחד אחר לא זכה. ומה? כשכתוב בסוף התורה ויגבור אותו בגיא, אנחנו צריכים לדעת יסוד גדול. גם אם נחפור בכל כדור הארץ, לא נמצא קבר של משה רבנו. משה רבנו, בחיי חיותו, הגוף שלו הזדכך עד שהפך לרוחני, וכשאומרים שמשה רבנו נפטר, הייתה הפרדה בין נשמתו לבין גופו.
אבל שניהם עלו למעלה, אלא שנשמתו עלתה כל כך גבוה, וגופו עלה במקום יותר נמוך באחד העולמות העליונים. וזה נקרא פטירה של משה רבנו. הוא זכה, אז באמת, לכן התורה ניתנה על ידו, שמפיו, לקבל את התורה מפיו של הקדוש ברוך הוא, זה כאילו שמקים אותה מהקדוש ברוך הוא בעצמו. והוא זכה להיות ממש מי שהביא את התורה. וכאן יש יסוד גדול. כתוב שאם הרב דומה למלאכה שרת, תורה תלמד ממנו. דהיינו, צריך מאוד להיזהר. לא לחשוב שאפשר לקבל את התורה בתלמיד חכם, אפילו אם הנהגתו היא הנהגה פסולה. אין דבר כזה. אצלנו התורה זה לא ידע, כמו שלנו ללמוד באוניברסיטה. מה אכפת לו מה עושה המרצה בחוץ לזמן שהוא מרצה באוניברסיטה? הוא יכול להיות החמור הכי גדול, יכול להתנהג בצורה הכי זוועתית. באים ללמוד אצלו, כי סך הכל הוא מעביר ידע. לא ככה התורה. התורה היא חוכמה אלוקית שבאה כדי לגרום שאדם ישתנה לגמרי, שאדם יהיה משהו אחר לגמרי. ולכן צריך לקבל את זה ממי שחי את מה שהוא למד. ומשה הוא היה הסמל שחי כל מה שלמד בקדוש ברוך הוא. לכן הוא עלה לשמיים, הוא למד את התורה 40 יום, הוא לא אכל, הוא כמו מלאך, הוא הזדכך לגמרי, ולכן הוא זכה שעל ידו ניתנה את התורה. וזה מעניין שבתחילת השבוע שפרשת תצווה, שכתוב ויקחו אליך שמן זית זך יצאת למה עולם תמיד, היה זין אדם. אין מקרה בעולם, בוודאי, אבל יש פה משמעות גדולה. ובאמת חייבים אנחנו לדעת שאין דבר כזה שכל אחד אתמול חזר בתשובה, כבר היום הוא מורה הוראה. יש הרבה דברים שחייבים ללמוד על ידי שומעים וחכמים מרבנים. ופעם אחת הרב ג'ביד סולובייצ'יק, כדי להסביר את הצורך בזה, הוא פעם שנתן שיעורים לפני ראש השנה וכיפור ואמר לנו הרבה רעיונות, אז הוא אמר שקרה לו שלפעמים שהמתפלל ביום כיפור, הוא היה מרגיש שחסר לו רגש בתפילה, הוא מבין מה שאומר, אבל הוא לא... אז הוא אומר, איך הייתי יכול שוב להיכנס לרגש בתפילה? הייתי נזכר שהייתי ילד, שהייתי רואה את הסבא שלי, ממש איזה נחלי דמעות יוצאים מעיניו, איך הוא מתפלל בדבקות, אני נזכר בזה ואני מתעורר. זה דברים שאפשר ללמוד לתוך ספר, זה דברים רק שרואים אותם. לכן הצורך ללמוד את התורה מתוך מסורת, ומאוד מאוד חשוב. לצערנו היום, הרבה חושבים שכבר יודעים את התורה, וכבר כותבים אפילו ספרים, וכמה פעמים מקלים פנים בתורה של כהלכה, לא מבחינה הלכתית, מבחינת הנהגה, דברים לא נכונים, דברים ממש למה? הם חושבים שמבינים הכל לבד, סך הכל לא יודע כמה זמן חזרו בתשובה, ולמדו אצל מישהו, וכבר מרגישים שיכולים כבר ללמד וכו' וכו'. ובאמת ראיתי שגם כן הרב יוסף חיים ברב פעלים, באחד התשובות שהוא כותב, כמה הוא היה תקיף כלפי אחד שהתחיל ללמוד כנראה קצת כתבי הארי, וכבר רצה ללמד, ואיך הוא ירד עליו, למה? הוא הרגיש שזה יצא מזה חורבן. ולכן כמה חשוב ללכת ולשמש תלמידי חכמים מובהקים, שעליהם אין ערעורים, שהם קיבלו מהדורות הקודמים להם, ובאמת, ולהיות ממש מסורת ממשה עד היום הזה, דרך אותם חכמים שבאמת קיבלו, ולא כחדשים הבקרן באו וכו', כחדש עשו מן התורה, וחושבים שכבר הם יודעים יותר טוב מכולם, הם יותר למעלה מכולם וכו', כל זה פסול. אלא אנחנו נשתדל ללמוד באמת מאלה שמסרו לנו את התורה, ונזכה להשתנות על לימוד התורה, אמן כן יהי רצון.